שלום ילדים, חודש טוב ומבורך לכולם, ברוכים הבאים לשעת סיפור שלנו, עוד סיפור מול פני שמיל, ברוכים הבאים לכולם, אני רואה פה את משפחת ולד, גגנוביץ', שלום לכם, וצמחי, איזה כיף לראות, ואת משפחת דהן, שלום, ואני רואה עוד את הלליה כתוב, ושלום לכל מי שפה איתנו, שרייבר, שלום, ברוך השם, ברוכים הבאים לכל מי שהגיע. רגע, משפחת בר-און, וארפסט, ועוד משפחות, ברוך השם. טוב, אנחנו מתחילים. ברוך השם, היום ראש חודש אייר, היום היה היום השני של ראש חודש אייר, שזה א' אייר, אתמול היה למד ניסן, היום א' אייר, א' אייר, אז קודם כל חודש טוב לכולם, את השם שלנו חודש שמח, עם הרבה הרבה בריאות, חודש אייר, שאייר ראשי תיבות, אני, השם, רופאך, שיהיה הרבה הרבה רפואה ובריאות לכל עם ישראל, בעזרת השם, ויהיה לנו גאולה, משיח נאו. היום, מלבד זה שזה ראש חודש, היום יש הילולה לצדיק מאוד מיוחד, שקוראים לו רבי מנחם מנדל מויטבסק. אין מי שמע עליו. רבי מנחם מנדל מויטבסק, נגע, טוב, הנה, רבי מנחם מנדל מויטבסק, הוא היה חסיד מאוד מאוד גדול בתקופה של הבעל שם טוב, שנספר עליו היום כמה סיפורים. הוא מכונה גם, חוץ שקראו לו רבי מנחם מנדל מהעיר ויטבסק, שבסוף הוא עלה לארץ ישראל, הסיפור שלנו יהיה על העלייה שלו לארץ ישראל. הוא גם כתב ספר מאוד מיוחד שקוראים לו, כמו שכתוב מעליי, מי שיודע לקרוא, פרי הארץ, ספר חסידות מאוד מאוד מיוחד. טוב, אז ברוכים הבאים לכולם, והנה אנחנו מתחילים ומספר כמה סיפורים עליו, ויהיה לנו סיפור אחד שהוא יהיה המרכזי שלנו, בעזרת השם, נתפלל שנצליח לספר אותו כמו שצריך, בלי הפרעות. טוב, אתם יודעים שרבי מנחם מנדל, הוא היה לו משהו מאוד מאוד מיוחד. הוא היה כותב מכתבים, או שהיה כותב כל מיני דברים, ואתם יודעים, תמיד שכותבים משהו, אז כל אחד חותם למטה, אז הוא היה חותם למטה, חוץ מת השם שלו, מנחם מנדל, אני גם מנחם, אבל לא מנדל, הוא היה כותב, מנחם מנדל, השפל באמת, שהוא יש לו שפלות אמיתית. ככה הוא היה כותב, מה? אז סיפרתי את זה בכיתה, מי שאמר לי, מה זה הרבה, זה ממש גאווה להגיד, אני, יש לי הכי הרבה ענווה, אני שפל באמת, זה הרבה הרבה גאווה להגיד את זה. אז באמת, הסיפור הראשון היה דבר כזה, שהוא היה צעיר, הוא היה מאוד מאוד חכם, יהודי מאוד מאוד, מאוד מאוד מיוחד, בחור צעיר, והוא כבר היה יכול ללמוד לבד, דפי גמרא, שש, שבע דפי גמרא לבד, היה יושב לומד ככה ביום אחד, לומד הרבה הרבה גמרא, היה מבין מהר, ולומד מהר גמרא. יום אחד אחרי שהוא למד ככה את הגמרא, והוא היה, הוא שמח מאוד, איזה יופי, אני יודע הגמרא טוב, אז כדי להראות לכולם, עד כמה הוא טוב בגמרא, ועד כמה הוא שמח, הוא שם את הכובע, הוא הלך עם הכיפה, במקום ללכת עם הכיפה ככה רגיל, הוא שם אותה ככה, על הצד ככה, אולי זה היה כובע, זה היה אולי ככה. התחיל ללכת ככה, מה קרה לך, למה אתה הולך ככה, קצת מוזר? למדתי שש דפי גמרא, שישה דפי גמרא, למה אתה, כן, והוא הולך שמח ככה, הולך ככה, מבסוט בבית כנסת, שכולם יראו, סיימתי, שישה דפי גמרא, וואי, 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 וואי. והמגיד ממזריץ', שזה היה שם, היה ראש הישיבה, אולי היה אחראי שם, ראה את זה, ומאוד אומר, מה זה הדבר? תלמיד שלי, איפה המגיד ממזריץ', יכול להיות ככה? תלמיד שלי ככה מתנהג, ככה מתנהג, יכול להיות שהתלמיד שלי יש לו כזאת גאווה? מה הוא כזה? גאוותן? הולך עם הכובע ככה? אני לא יכול להיות. לא יכול להיות. המגיד מנדל שקרא לו, לרבי מנחם מנדל מויטבסק, ואמר לו, אתה תבוא איתי אל הרבי הגדול. אתה תבוא איתי אל הבעל שם טוב. והוא יגיד לך מה אתה צריך לעשות. טוב, נסו לשבת, נסו, הבעל שם טוב, עכשיו יותר טוב. נסע, הבעל שם טוב, נסע. נסע המגיד ממזריץ' עם רבי מנחם מנדל מויטבסק, נסעו ביחד לאל הבעל שם טוב.
בעיר מז'יבוז'. מגיעים לשם לשבת. מגיע ערב שבת, כבר זמן הדלקת נרות, והנה, זמן הדלקת נרות, וואי, למה זה עושה ככה מוזר? תראו מה קורה, לחולצה שלי. רגע. אני מתבלבל. טוב, לא יודע. החולצה שלי היום היא גם... מוזר. טוב, הלכו ביחד אל הבעל שם טוב לשבת, והנה מגיע ערב שבת, כולם הולכים לבית כנסת קבלת שבת, הבעל שם טוב כבר בבית כנסת, המגיד ממזריץ', כל החסידים, ורק חסר אחד, רבי מנחם מנדל, איפה אתה, איפה היה? והוא עדיין איפה היה? הוא במקווה, מסלסל בשיער, מתארגן, מה זה ככה חסיד מתנהג? והוא מגיע באיחור לבית כנסת, חיכיתם לי, חיכיתם לי. הוא נכנס לבית כנסת ככה וזה, טוב, פללים, סוף התפילה, סוף התפילה, אומרים כולם ליד הבעל שם טוב גיצ'אבוס, הבעל שם טוב מסתכל עליו ולא אומר לו כלום. מתעלם ממנו. שבת בבוקר גם כולם בתפילה, הוא גם מגיע לתפילה ככה, וזה כולם מתפללים, כל השבת הבעל שם טוב מסתכל עליו ולא אומר לו כלום, מתעלם ממנו. עד שיצא שבת, אמר מנחם מנדל מביטבסק, אמר למגיד ביטבסק, בוא נלך מפה, גם ככה הבעל שם טוב לא מתייחס אליי, בוא נלך מפה. אז אמר המגיד, רגע, בוא נלך, מוצאי שבת נלך להגיד לו רק שבוע טוב, אגיד תבוך לבעל שם טוב ונלך. הם נכנסים פנימה, הבעל שם טוב אליהם תשבו, עשו מלאה ומלכה. ופתאום, הבעל שם טוב מספר להם סיפור, ובסיפור הזה הוא מספר את כל החיים שהיו ושיהיו לרבי מנחם מנדל מביטבסק. והוא אמר להם, תדעו לכם, שאתם רואים את הרבי מנחם מנדל, אתם חושבים שיש לו הרבה הרבה גאווה? באמת לא. הוא באמת יש לו שפלות. רק שהוא מחביא את השפלות שלו ואת הענווה בתוך הגאווה שלו. תחשבו שהייתי לוקח אבן יקרה, שהדבר הכי יקר שיש, יעלום גדול, חשוב ויקר ויקר, ואיפה הייתי מחביא אותו? במקום הכי מלוכלך שיש, בפח זבל. תדעו לכם שאם אתם רוצים להחביא פעם, יש לכם איזה יעלום, אתם רוצים ללכת ואתם מפחדים שיבואו גנבים, הגנבים, מקום אחד הם לא יחפשו את היעלום, אולי הם יחפשו בארונות, אולי במדפים, אבל בפח זבל הם לא יחפשו. ככה עשה רבי מנחם מנדל מביטבסק. הוא החביא את השפלות שלו והענווה שלו בתוך הפח זבל, בתוך הגאווה, בתוך המידה הכי לא טובה שיכול להיות. טוב, זה היה רק כדי שנבין מי זה, אחר כך הוא כבר הגיע לבעל שם טוב, הוא נהיה חסיד, באמת הוא היום, באמת הוא כתב, השפל באמת במכתבים, שבאמת יש לו שפלות אמיתית. טוב, זה סיפור הקדמה, עד שכל מי שהיה צריך להצטרף, יצטרף. והנה אנחנו מתחילים את הסיפור שלנו. רבי מנחם מנדל מביטבסק קיבל החלטה לנסוע ביחד עם החסידים שלו לארץ ישראל. לעזוב את אוקראינה, לעזוב את אירופה, להפליג באונייה לכיוון ארץ ישראל. הנה הלך עם כל המשפחות, היו הרבה הרבה אנשים, זה היה תקופה שלא היו עולים הרבה אנשים לארץ ישראל, והנה הם מהראשונים שעלו לארץ ישראל, העלייה החסידית הראשונה, עלו לארץ ישראל. והנה, תראו, העלייה לנסוע לארץ ישראל, זה נשמע קל, בא היום לטוס למז'יבוז', איפה שאני נמצא עכשיו, לוקח 3.5 שעות, צ'יק צ'ק במטוס, מטוס ממריא, עוצים עיניים, והנה נוחת במז'יבוז', ליד. פעם זה היה נסיעה ועגלות וסוסים, ומסוס לעגלה ומעגלה לסוס, והרכבת מרכבת לאונייה ומאונייה ל... והנה, וזה היה סיפור, זה היה קשה, והנה רבי מנחם מנדל מביטבסק החליט שהוא עולה לארץ ישראל עם החסידים שלו. הם נוסעים בעגלות ונוסעים בסוסים, לא עגלה אחת, הרבה, עם הרבה משפחות, זה היה עלייה גדולה לארץ ישראל. ארץ הקודש! הארץ לה חיכינו 2,000 שנה, הם עולים לארץ ישראל. והם עולים, בדרך הם עולים לאונייה. וכולם עולים לאונייה, האונייה הזאת לא היה רק אונייה של יהודים, לאונייה גם של גויים. והנה באונייה, תדעו לכם שיש מנהג באונייה. תקשיבו טוב. המנהג אומר שההפלגה באונייה זה לא יום אחד, ולא יום, לפעמים צריך להיות שבוע באונייה, שבועיים באונייה, זה תלוי במזג אוויר וברוחות, וזה תלוי בהרבה הרבה דברים. אבל יש מנהג, יש כללים באונייה, זה אוניות של גויים, זה לא רק יהודים, יש גם את היהודים באונייה, וגם גויים באונייה, ויש כללים. שחס לשלום, אם מישהו פתאום היה חולה במחלת ים,
מתחיל להקיא באונייה. ולא רק מקיא באונייה, כאב לה הראש. ולא רק שיש לו כבר חום, וכמובן שהוא לא מרגיש טוב, הוא שוכב במיטה, ומרוב שהוא לא מרגיש טוב, הוא שוכב במיטה, חס ושלום. לא עלינו. הוא נפטר באונייה, ומת. אז הכלל של האוניות אומר, שאי אפשר להשאיר אותו עכשיו באונייה. מה צריך לעשות? לזרוק אותו אל הים. אין ברירה. אין ברירה. שנייה. למה יש לי פה בעיה כל הזמן? אין. לא יודע, לא רואים אותי משום מה. הנה. טוב. ורבי מנחם מנדל וויטבסק על העגלה, על העגלה, על האונייה, עם כל החסידים, תראו את האונייה, זה היה אוניות כאלה של פעם, אונייה כזאת, איך עושים שירות, תראו את האונייה, אונייה וכל המעל האונייה, וכל החסידים שם, בטח היה שם שמח באונייה, ועושים שם לחיים, אבל היה שם ביניהם איזה חסיד אחד, זקן, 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 ככה, זקן, טיחו כזה, זקן, זקן, איפה, אולי, אולי, זקן, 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 איי, אוי, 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 שהוא היה שנים, שנים חסיד של רבי מנחם מנדל מויטבסק, והוא רצה מאוד לעלות לארץ ישראל, אבל מה לעשות, באמצע הים, באמצע הסופות, כדי בטן, כדי בור, כדי ראש, כדי זה, ולא עלינו, הזקן נפטר באונייה. ובלית ברירה, חייבים לעשות לפי הכללים, בלית ברירה, הרב חובל ציווה על המלאכים, לזרוק אותו אל הים. היי, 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 היהודי שנפטר, ולא יקבר בקבר יהודי, קבר ישראל בארץ ישראל, זרקו אותו. ההפלגה המשיכה, והמשיכו בסופות, והמשיכו בים, עד שהגיעו לארץ ישראל. ובארץ ישראל לא היה פשוט, היה צריך להחליט לאיפה ללכת, אבל התחלה חשבו לנסוע, אולי רבי מנחם אמר, נלך לעיר צפת, נלך לגור בעיר צפת, אבל גם בעיר צפת, לא כל כך הסתדר. אמר, נלך לעיר פקיעין, ליד ה... מה היה בפקיעין? מישהו יודע מה היה פעם בפקיעין? אני אגיד לכם. שם היה המחבור, המערה של רבי שמעון בר יוחאי. נלך, נהיה שם. זה המקום הכי קדוש בצפון. נביא את הגאולה. ורבי מנחם מנדל הלך עם החסידים שלו לפקיעין. אבל גם שם היה צרות. ושם הם הבינו מהשמיים שלא רוצים שהם יהיו שם. ולא היה להם ברירה אלא לעבור. והם הגיעו. לעיר טבריה, ושם בנו בית כנסת של תלמידי הבעל שם טוב, ושם הם התבססו וגרו שם. ובבית כנסת הזה הגדול, היה בית כנסת, היה אולם גדול, ובתוכו היה עוד חדר, אם נכנסים פנימה עוד חדר, שם היה החדר האישי של רבי מנחם מנדל מויטבסק. וכל ותמיד הוא היה יושב שם ולומד תורה לבד, והוא היה יוצא מתוועד עם החסידים, אבל רוב הזמן, הוא היה יושב ולומד שם תורה לבד. והחסידים היו לומדים תורה בבית כנסת. יום אחד. זה קרה יום אחד. ישבו החסידים בבית הכנסת. רגע. רגע, כל פעם יש בו איזה בעיה, שזה הכלי נתקע. יום אחד, ישבו החסידים בבית כנסת, יש לנו פה בית כנסת, אין לנו בית כנסת פה בינתיים, טוב. ישבו החסידים בבית כנסת, דיברו, התוועדו, שתו לחיים, ופתאום הם שומעים מהחדר של רבי מנחם מנדל, מהרבי שלהם, דיבורים. זה נשמע כאילו, מה הם שומעים? זה נשמע כאילו הרבי מדבר שם עם מישהו. הרבי מדבר עם החדר, אבל עם מי הוא מדבר? מנסים להצמיד את הדלת, את האוזן ככה, לדלת ככה. מה הוא אומר שם? מה הוא אומר שם? לא מבינים מה הוא אומר. לא שומעים מה הוא אומר. אבל הוא מדבר עם מישהו. אבל עם מי הוא מדבר? הרבי היה שם לבד בחדר. נשים את זה. איפה? עם מי הוא מדבר שם? הוא לבד שם בחדר. מה יכול להיות? הלכו שתי חסידים, יצאו מסביב, כדי לראות מהחלון, לקפוץ ולראות עם מי הרבי מדבר. אחד יסיד אחד הולך בחוץ, והשני... הולכים בחוץ, מחוץ, מחוץ,
מחוץ לחדר היה חלון. אנחנו נציץ לרבי, ילדים, ונבדוק עם מי הרבי מדבר. עם מי הרבי מדבר? יהודית אולי יודעת? עם מי הרבי מדבר שם בחדר? לא יודעת. יהודית יודעת? יודעת עם מי הוא מדבר? יפה, הנה. טוב, אולי עדיאל יודע. הם רואים, החסיד הזה הולך. שני החסידים הולכים, והחלון היה גבוה. החסיד אחד עושה ככה, ככה עם הידיים, ככה. והחסיד השני עומד לו על הידיים. מטפס ככה על החלון. מה אתה רואה שם? אבל מה אתה רואה שם? מה אתה רואה שם? אני לא רואה כלום. הרבי לבד בחדר. הוא מדבר עם עצמו. הרבי מדבר עם עצמו. איך זה יכול להיות? לא יכול להיות דבר כזה. הרבי מדבר עם עצמו. כן, כן, כן. אני שומע את הרבי מדבר, והוא מדבר עם מישהו, אבל הוא לבד בחדר. איך זה יכול להיות? מה קרה לרבי? הרבי מדבר עם עצמו. שלום, שלום. מה, עם מי הרבי מדבר? לא הבינו החסידים. החליטו החסידים שכאשר הרבי יצא מהחדר, נשאל אותו עם מי הוא דיבר. מה קרה הרבי? רבי מנחם מנדל, עם מי דיברת בחדר? טוב. ישבו בבית כנסת וחיכו. 5 דקות. 10 דקות. כולם לחוצים. עם מי הרבי מדבר שם בחדר? כעבור שעה קלה, הרבי יוצא החוצה. כבוד הרבי! רבי! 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 עם מי דיברת? עם מי דיברת שם? כן, רבי! עם מי דיברת שם בחדר? אנחנו ממש רוצים לדעת עם מי דיברת. אנחנו שמענו קולות בתוך החדר, וראינו שאתה מדבר שם עם מישהו, אנחנו חייבים לדעת עם מי זה היה. מה, רבי, עם מי דיברת? והרבי הסתכל על החסידים, אמר להם, אני אספר לכם עם מי דיברתי. סדרו שולחן, התוועדות, ואני אספר לכם עם מי דיברתי שם. ישבו החסידים, כולם התיישבו, מזגו כוסות לחיים, והרבי, רבי מנחם מנדל מביטבסק, מתחיל לספר להם את הסיפור הבא. אתם זוכרים את הנסיעה שלנו לארץ ישראל. אתם זוכרים איך עלינו לאונייה כל החסידים ביחד? האם אתם זוכרים? רגע. האם אתם זוכרים? האם אתם זוכרים את האונייה? האם אתם זוכרים את הזקן שנפטר באונייה? ולא עלינו, לא על עם ישראל. זרקו אותו אל הים. הוא היה אצלי עכשיו בחדר. הנשמה שלו באה אליי לחדר ודיברתי איתו. אתם רוצים לדעת מה, למה היא באה אליי? אתם רוצים לדעת מה, מה, מה דיברתי עם הנשמה הזאת? לספר לכם. אני אספר לכם מה קרה עם הנשמה הזאת. היא באה אליי לחדר, נשמה. לא רואים אותה. רק צדיקים. צדיקים כמוני. זוכרים, אני, יש לי שפל באמת. אני רבי מנחם מנדל מביטבסק. ופתאום היא באה אליי לחדר. הוא אומר לו, רבי, באתי לשאול אותך שאלה. הסתכלתי על הנשמה. הסתכלתי על הפנימיות שלה, ושאלתי לה, נשום אלה, מה קרה לך זקן, מהזרקו אותך לים אחרי שנפטרת מהעולם? מה קרה לך אחר כך? מה היה אחר כך עד עכשיו? איפה היית? אמר לי הזקן, אני אספר לך. וככה הזקן סיפר. כמו שזקן, נהנית. אתה לא תאמין רבי. שמה שקרה לי, מה שקרה לי זה דבר כזה. אותי, אני הייתי זקן, לא הייתי זקן מאוד. ויום אחד על האונייה, פשוט לא הכר לי והכר לי ולא עלינו, נשמתי עלתה לשמיים. ואתם באונייה, רב החובל, זרק אותי לים, כשאני מת.
ונשמתי עולה לשמיים. אוי ואי אוי, אתם יודעים מה זה שזורקים אתכם על הים, שאתה מת. אבל כשהייתי מת, התחלתי, הגוף שלי מתחיל לרדת בים, ופתאום אני מרגיש שבעצם זרקו אותי מת לים, אבל אני חי. אני חי! למה זרקתם אותי לים, יהודים? אני חי! והתחלתי לשחות בים. איפה הים פה? איפה הים? התחלתי לשחות בים. אחרי האונייה, ואני אומר ליהודים, רבי, תעצרו לי, אני חי. אבל לא שמעתם אותי. ואני הכי הרבה זמן, התחלתי לשתות הרבה מים בים. וכל המים התחילו לספק בגוף שלי, ונהייתי כבד מאוד ממלא מלא מלא מים. והאונייה שטה, וברחתם לי. ואני, על החופים לקחו אותי, והים לקח אותי, והנה אני רוב פלא עם הגל הזה לכאן, והנה רוב פנים הגל הזה לשם, ועם הגל שוב פעם לשם, ועם שוב פעם עם הגלים, עד שאחרי זמן ארוך שאני כבר כולי מלא מים, כבר בטן מלא המים, אחד היה גל גדול כזה גדול שחט, ואני על הגל שתיים, והנה רוב פלח, ונזרקתי על החוף. זה לא היה נעים. לא היה נעים, אני שוכב ככה בחוף, כולי מלא מים, הבטן מלא המים, הפה מלא מים, האוזניים מלאות מים, האף מלא מים, הידיים מלאות במים, רגליים מלאות במים, נחיריים במים, הכל מים, כבד, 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 אני שוכב על החוף. אוי שמע ישראל, לפחות ניצלתי מהים. פתאום, ראו אנשים, ראו אותי. ראו אותי ככה, שוכב שם ככה על החוף, אני שומע אנשים צועקים, תראו, תראו, שם איש מת, בוא נקבור אותו. ואני צועק להם, לא, אני לא מת, אני חי. אבל הם אומרים שאני מת. מה הם עשו? הרימו אותי אחד, שתיים, שלוש, וקברו אותי בבור. קברו אותי בתוך הבור. איי, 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 זורקים על היכול. זורקים על היכול. זורקים על היכול, ולאט לאט אני נמצא בתוך בור, מלא מלא בחול. ואני מנסה להגיד להם, חבר'ה, יהודים, אני חי. אבל הם לא שומעים. הקול שלי לא נשמע. ואחרי זמן, אני מוצא את עצמי נמצא בתוך הבור, כולי מכוסה בחול, ואני לא יכול לזוז, כי אני כולי מלא בפה, והכל מלא במים. זה כבד, לקום, אי אפשר לקום. מה עשיתי? לאט לאט, אתם יודעים שהייתי מכוסה בחול, החול, מה הוא עושה החול? הוא סופג את המים. לאט לאט אני מרגיש שכל המים שבגוף שלי יוצא החוצה הולך לחול, ופתאום אני בתוך הבור, יכול לזוז, אבל אני בתוך בור, מה אני עושה? מה עושים בתוך בור? מתחילים לחפור, למעלה, עד שתיים שלוש, עד שתיים שלוש, עוד, קוד, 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 ואני חופר, עד שאני יוצא החוצה מבור. עד שאני ממש ככה מסתכל על כל הכיוונים, אני רוצה לצאת מהבור, הראש שלי כבר מחוץ לבור. הראש שלי כבר מחוץ לבור, אני יוצא החוצה, וכל לי בחוץ. לאיפה שאני הולך, כל האנשים בורקים ממני. אי, לא, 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 לא. הייתי כולי עם בגדים קרועים, הכל רטוב במים, הכל מלא חול. הלכתי שם בעיירה, אני לא יודע איפה אני נמצא בכלל. הלכתי לבית של הרב, הרב של העיר. סליחה, כבוד הרב, מה אני אעשה? תראה, אני הייתי בדרך לארץ ישראל, אני לא יודע איפה אני עכשיו, בכלל איפה אני עכשיו? אבל תשמע, כבוד הרב, אולי אתה יכול להביא לי איזה בגדים יבשים, הבגדים האלה רטובים לי. אולי אתה יכול להביא לי איזה קרוע, לי משהו, משהו שיהיה לא יהיה לי קר. הרב ריחם עליי מאוד, ואני, לבשתי את הבגדים, לבשתי את הבגדים, התכסיתי טוב, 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 אמרתי לו, כבוד הרב, תשמע, אני אומנם זקן מאוד, אתה רואה, אני זקן. אבל אני חסיד של רבי מנחם מנדל מויטבסק. אני רוצה לנסוע אליו. אולי תוכל לתת לי קצת כסף, אני אסע. והרב, צדיק, צדיק גדול, אותו רב, אני לא יודע אפילו איך קוראים לו הרב הזה, אבל זה רב צדיק. נתן לי כסף ואני התחלתי לנסוע לויטבסק, אבל מה, אני זקן. אתם רואים, אני זקן לרב. אתם רואים, אני בקושי רואה טוב במשקפיים. אתם רואים, אני לא שומע טוב באוזניים שלי, לא רואים אותם. תראה, אני כבר קשה ללכת עד ארץ ישראל. קשה לנסוע לויטבסק. קשה לנסוע לכל מיני מקומות. החלטתי שאני נשאר שם באיזה עיירה. שמה, הכרתי איזה זקנה, היה לה יקף. היא הייתה מוכרת בקבוקי יינות,
כל מיני דברים, יינות טובים, ורק יינות שהם להכשר טוב כזה וזה, דברים טובים, יינות, ואני התחתנתי אתה בינתיים, היינו זקנים, והתחתנתי אתה, אמרתי לה, תשמעי גבר, תדעי, שמי אשתי היקרה, אני כבר זקן, אני לא יכול לעבוד ביקב, את עבדי ביקב, אני אלמד תורה, אני מאוד אוהב ללמוד תורה, וככה עשינו, אני יושב ולומד תורה, והיא אשתי הזקנה, היא מוכרת לכל מי שמגיע יין, יש לה יקב גדול, היקב היה מלא מלא חביות, מלא מלא יין, ככה כמו שיש מאחוריי כזה, מלא מלא חביות, אם מי שרוצה חבית יין, היא מוכרת לו את היין, ואני, מה אני עושה כל היום? יושב בחדר, ולומד תורה, ולומד תורה, כמו שצריך תורה, איך אני אוהב ללמוד תורה? יום אחד, היא אומרת לי, האישה, שמע, בעלי הזקין, איפה האישה? אני אעשה אישה עם זקן, טוב, כדי לא להוריד את כל התחפושת. זה הייתי אישה ככה. תשמע, גם לאישה, גם לי יש זקן לבן, כי אני כבר זקנה, אז כבר יש לי זקן לבן. תשמע, בעלי היקר, אני צריכה ללכת לעיר הגדולה. אולי תוכל אתה לשמור לי על היקב לכמה שעות, עד שאני אחזור. אני צריכה ללכת לקנקור יין בעיר הגדולה. בינתיים תשמור לי פה על היקב, אתה שומע? למה את צועקת? אני שומע גם שאת לא צועקת, אני אומנם זקן, אבל שומע תור. אתה בסדר? אתה יכול לשמור לי על היקב בינתיים? אני לא שמעת מה אתה אומר. אתה יכול לשמור לי על היקב עד שאני חוזרת? אני הולכת למכור יין. אשתי, אני שומע טוב, אני שומע טוב, אבל את לא צריכה לצעוק לי יותר מדי, אני... אוזניים זקן, אומנם זקן, אבל מכשירים, בטריה, הכל עובד טוב, לא צריך, לא צריך לצעוק, אל תדאגי. אני, מה צריך לעשות ביקב? תראה בעלי, אם יבואו אנשים, וידפקו וירצו יין, אז תביא להם יין, אתה לא צריך לקום מהכיסא. תקרא ליעקב, יעקב המשרת, יעקב, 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 בוא המשרת, תקרא לו ככה, והוא יבוא, תגיד לו שאבי להם יין לאנשים שדופקים בדלת, בסדר, בסדר. טוב, אשתי היקרה, אמרתי לה בסדר. כי דברייך אני אעשה. אני, מי שיבוא, נמכור לו יין. אני אגיד ליעקב המשרת, שיביא לו יין. תודה רבה, בעלי היקר. תודה, אני נוסעת כל טוב שלא טובה להתראות, אני אחזור בקודקוד כמה שעות. ואשתי הלכה. ואני הלכתי לחדר ללמוד תורה. אני יושב, אלוהים, אוי, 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 אני לומד. ופתאום, אל תשאלו מה קרה. פתאום, קוט בדלת. זיס, זיס קולה, דפיקות בדלת. אני לומד. אני מנסה להתרכז ללמוד תורה, ופתאום, בום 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 בום. מי זה מפריע לי פה ללמוד? אני לא יודע באמצע ללמוד. אני מנסה להתרכז בלימוד, אבל אני הזכרתי שאם דופקים בדלת, הם רוצים יין. הם רוצים יין. יעקב. צעקתי, יעקב, יעקב, יעקב המשרת, יעקב, יעקב, יעקב המשרת, תתן להם יין, תתן להם יין. והמשרת, יעקב, הלך למרתף, לקח מהמרתף חבית אחת של יין, וקודותי נגיד את החבית הרוטי, איך עושים את זה? ולוקחים את החבית, והלך בכניסה, בכניסה עמדו כמה ג'רובטים, כאלה ברוגים, גויים רשעים, גדולים, והוא אומר, ואומר, הם תביאו כסף, אם אפשר עם כסף, הוא מביא להם יין. הם הולכים. ואני, מה אני אעשה עכשיו? אתם יודעים מה אני עושה? אוי, תפיידו, אוי, דו, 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 ואוי, זה רפה קשה חמר, אוי, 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 מישהו דופק בדלת ככה, כל כך חזק, אני הולך להסתכל בדלת, אני רואה בחוץ, עומדים גויים גדולים, מה הם רוצים? סליחה, גויים, מה אתם רוצים?
תביא לנו יין, הם צועקים, תביא לנו יין, היין הזה מיין, יין מצובח, זה מים מצובח, מצובח, משובח, תביא לנו יין. אני צועק, יעקב, יעקב, יעקב המשרת, יעקב, יעקב, יעקב המשרת, תביא להם יין. יעקב רץ, למרתף, לוקח חבית יין, מפה, אולי את זאתי נגיד את זאתי, תופס אותה, מוכר להם את היין. תודה רבה יעקב. ואני מה אני עושה ישר, אחרי זה הם הולכים, שותים את היין, כמו איזה גויים. ומה אני עושה בינתיים? לומד, עומקים עם המאפר דם, משפות ירים עם יין, לא שבעים נדיבים, נדיבים, לומד, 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 ופתאום, מה קרה פתאום? מישהו יודע מה קרה פתאום? מה, אתם לא יודעים מה קרה פתאום? דפיקות בדלת, יפה, אתה יודע איזה ילד חכם, דפיקות בדלת, אבל הפעם זה דפיקות, לא כמו דפיקות, תקשיב, זה דפיקות כאילו מישהו כבר שתה את היין כבר כמה פעמים, זה דפיקות חזקות, בום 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 בום, בום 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 בום, בום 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 בום, הסוכיות של המשקחיים שלו יקרו לזוז, מרוב שהדפיקות היו חזקות. אני שואל, מי זה שם בדלת? לא שומע, רגע, אני מכוון את הבטריה. בסדר, מי זה שם? רוצים יין! תביא לנו יין! תביא לנו יין! הגויים הגדולים האלה לומדים, רוצים יין שוב פעם, הם כאלה גדולים, קצת מפחידים, לא יודע איך הם נראים, לא הסתכלתי. תביא לנו יין! אני צועק, יעקב, יעקב, יעקב המשרת! יעקב, יעקב, יעקב המשרת, תביא להם יין! תביא להם יין! יעקב לא עונה. יעקב לא עונה. אולי צריך שוב פעם לשיר לו. יעקב, יעקב, יעקב המשרת. יעקב, יעקב, יעקב המשרת. תביא להם יין, תביא להם יין. יעקב לא עונה. אולי מישהו כבר יכול לעזור לי עם זה גם לקרוא לו. יעקב, יעקב, יעקב המשרת. יעקב, יעקב, יעקב המשרת. תביא להם יין, תביא להם יין. יעקב לא עונה. אולי אני לא אומר את זה מספיק טוב. לרגע, חשבתי מקודם, בירכתי על שנייה. ננסה פעם אחרונה, אולי הוא יענה. מוכנים? נקרא ליעקב המשרת, שיביא להם לאן, כן, בינתיים דופקים. ימלא. בינתיים הם דופקים חזק. אוי, אוי, אוי. בינתיים הם דופקים, דפקתי חזק, הקפה נשפח. הם דופקים חזק, דופקים, תביא לנו, ואני צועק בפעם האחרונה, אני אומר, יעקב, יעקב, יעקב המשרת, יעקב, יעקב, יעקב המשרת, תביא להם יין, תביא להם יין. יעקב לא שומע, יעקב לא מגיע, יעקב לא עונה. יעקב המשרת, תביא להם יין. כלום, הוא לא עונה. מה עושים במצב כזה? אני קם, סוגר את הדף גמרא שלי. נשיקה לסידור. הולך לחפש את יעקב. יעקב, הם דופקים, תזכרו, הם דופקים כל הזמן, תביא לנו יין! תביא לנו יין! תביא לנו יין! תביא לנו יין! וגם הם, כל הרושים בחוץ, צועקים, יעקב, יעקב! תביא לנו יין! אני הולך לחפש את יעקב. חפש, תקל אולי בלי משקפיים, אני אמצא אותו יותר טוב. אולי עם משקפיים. יעקב? יעקב המשרת? תביא להם יין, לא מוצא אותו. איפה יעקב יכול להיות? איפה יעקב יכול להיות? אולי הוא במרתף של היין. אני יורד על המרתף. מסתכל ימינה. מסתכל שמאלה. קדימה? אולי אחורה? איפה יעקב המשרת? איפה הוא יכול להיות? אני מסתכל לפה. מסתכל שם. יעקב, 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 יעקב. יעקב? אני לא מוצא אותו. פתאום אני רואה אותו עומד מולי, לא זז. ככה עומד. לא זז. אני מסתכל עליו מקרוב. יעקב? לא זז. יעקב? לא זז. הוא לא זז. יעקב? יעקב לא זז. יעקב, מה קרה לך? הם דופקים.
יעקב, מה קרה לך? למה אתה לא עונה? פתאום הוא אומר לי, אני מסתכל עליו, אומר לו, יעקב, אני מכיר אותך. אתה גרת פעם בויטבסק, נכון? אתה זקן. מפעם היית גר בויטבסק. אומר לי, נכון. אבל אומר לו, סליחה שאני שואל אותך, אני אומר לו, אני זקן, אמנם הזיכרון שלי לא משהו. אמנם אני לא רואה כל כך טוב, לא שומע כל כך טוב, אבל אתה, יעקב, אם אני זוכר, אתה כבר לפני הרבה הרבה שנים, כבר היית זקן. איך אומרים, דבר לפני הרבה הרבה שנים כבר. החזרת את הנשמה שלך לבורא, מה אתה עושה פה? אתה נפטרת כבר ממזמן. מה אתה עושה פה בעצם? איפה זה? איפה אני? מה אנחנו עושים פה שלנו ביחד? מה זה המקום הזה? איזה מדינה זה? איפה אנחנו נמצאים? יעקב, ואם אנחנו, איפה אנחנו נמצאים, תגיד לי גם, מי זה האנשים האלה בחוץ ששותים יין כל הזמן? פתאום יעקב זז, הוא אומר לי, אתה יודע מה? יעקב דיבר חלש. אני אספר לך איפה אנחנו נמצאים. אנחנו נמצאים באיזשהו מקום, איזה עולם אחד, לא פה, עולם אחר. ואנחנו בדרך לעולם הבא, בדרך לגן עדן. שואל לו, יעקב, אבל איך יוצאים מפה אז? איך אני מגיע מפה לבית דין של מעלה, אני רוצה להגיע לגן עדן? הרי אני נפטרתי הרי לפני הרבה שנים, אני זרקו אותי לים, אני נפטרתי מהעולם. מה אני עושה פה בכלל? אוי, זה מקום, זה עולם הדמיון. ומי זה האנשים האלה בחוץ? לא, תדע לך שהם קצת כאלה לא כל כך טובים, הם מלאכים לא טובים. תלך אליהם, תגיד להם שאתה מתחנן אליהם, שיקחו אותך לבית דין של מעלה. לקדוש ברוך הוא, לבית דין. הלכתי. הלכתי. הלכתי לאלה שדופקים בדלת עם היין. רק לא, שלא יעשו לי שום דבר. אני פותח דופק כשהוא פותח להם את הדלת, ואני אומר להם, קחו אותי בבקשה לבית דין של מעלה. אני רוצה להגיע לבית דין של מעלה. אפשר? באמת, מאותו רגע, אני לא זוכר מה היה. פתאום אני מוצא את עצמי למעלה, בבית הדין. שיהיו הדיינים, מלאכים, כולם, אור השכינה נמצא שם. שומעים חסידים? מספר רבי מנחם מנדל מויטבסק לחסידים. כל הסיפור הזה מספר לי הזקן בחדר. כל הסיפור הזה, זה מה שהוא סיפר לי. שאלו החסידים את הרבי, אבל רבי, אבל בשביל מה הוא בא אליך כדי לספר לך את כל הסיפור הזה? בשביל מה הוא בא אליך לחדר? מה הוא רצה לשאול אותך? אומר להם הרבי, אני אספר לכם. בבית דין של מעלה, פסקו עליו שהוא לא יכול עדיין להיכנס לגן עדן. איי, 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 חבל. אמרו לו, בשביל להיכנס לגן עדן, יש לך שתי אפשרויות. או אפשרות אחת, תרד לעולם למטה, העולם הזה, פה שאנחנו נמצאים עכשיו, בגלגול נוסף, תחיה עוד פעם בעולם הזה, ואז תגיע לגן עדן. או שאם לא, תלך לגיהינום. זה משהו, זה מה שאמרו לו. מה אתה מעדיף? גיהנום או בעולם הזה פה למטה? מי חושב שעדיף ללכת לעולם הזה פה למטה שירים את היד? מי חושב שעדיף גיהנום? שתי הדברים לא כל כך יודע מה טוב. וגם הזקן לא ידע מה עדיף. אמר לה בית דין של מעלה, כבוד בית דין של מעלה, אני לא יודע מה לבחור. אני רוצה להתייעץ עם הרבי שלי. תדעו לכם, כל החיים שלי, כל דבר שעשיתי, תמיד התייעצתי עם הרבי שלי, רבי מנחם מנדל מויטבסק. ואני רוצה ללכת אליו ולהתייעץ איתו. ואם אתם לא מאמינים לי, תפתחו את הספרים, תפתחו את היומנים, ואתם תראו שהכל עשיתי דרכו. הלכו בבית דין שמענה, פתחו את הספרים, וראו שהזקן הזה, כל מה שהוא עשה, תמיד, תמיד, תמיד,
זה היה להתייעץ עם רבי מנחם מנדל ויטבסק. באמת הם הרשו לו ללכת. והנה, הוא מגיע אליי הזקן לחדר, ואומר לו, רבי, אני חייב שאתה תגיד לי את התשובה הנכונה. מה עדיף לי לעשות עכשיו? לרדת לעולם הזה שוב פעם בגוף גשמי? או ללכת לגיהינום? מה עדיף לי לעשות? אני אגיד לכם מה עניתי לו, חסידים. אנחנו פה בהתוועדות. אני אגיד לכם, חסידים, מה עניתי לו? אני אמרתי לו ככה. לעולם הזה שפה, אל תחזור. תלך לגיהינום. אבל חסידים, תקשיבו טוב. אנחנו יכולים עכשיו, ברגע זה עכשיו, כבר להוציא אותו מהגיהינום. כך אומר הרבי לחסידים. אתם החסידים, תהיו אתם החסידים, תעזרו לי, השם כולנו ביחד, אנחנו מעבירים אותו ברגע אחד לגן עדן. מה נעשה? הרבי אמר ככה, לכל החסידים, תקשיבו טוב, אנחנו נגיד עכשיו הרבה תהילים, נגיד תהילים, שיר המעלות ממעמקי, שיר המעלות של השם, שיר המעלות של השם, בצרת עלי קראתי, ויענני, יאי, בצרת עלי קראתי. אנחנו נגיד הרבה הרבה תהילים, ואחרי שנגיד את כל התהילים, מזגו לחיים לכולם, הרבי מזג לכולם לחיים, עכשיו תקשיבו טוב מה זה לחיים, לחיים של חסידים זה לא סתם לחיים, כשאומרים לחיים, זה יכול להציל את הנשמה מגיהינום ולהעביר אותה לגן עדן, צריך לכוון טוב טוב בלחיים הזה עכשיו, שאנחנו נעשה עכשיו ילדים, כל אחד עם הלחיים שלו אפשר גם בלי לשתות, אפשר לעשות כאילו כוס גם, ככה כאילו כוס, ועכשיו שאנחנו נעשה לחיים ביחד, אנחנו מכוונים, שברגע הזה שהוא עושה זיסי, זיסי, שומע? זיסי, שאנחנו מכוונים עכשיו בלחיים הזה, שאנחנו מוצאים את הזקן הזה מהגיהינום, ישר לגן עדן, למקום הכי גבוה בגן עדן של הגאולה, היכלו של משיח. מוכנים? 3, 4, לחיים! לחיים, לחיים, לחיים! ובאמת, באותו רגע שאמרו את כל התהילים, כל הספר תהילים, ועשו לחיים כזה חזק עם כוונות, אותו זקן כבר לא היה בגיהינום יותר. הוא הגיע ישר לגן עדן. ישר לגן עדן. בזכות העצה שלי, רבי מנחם מנדל מויטבסק, שאני השפל באמת. רגע, עכשיו אחרי דבר כזה אני יכול ללכת עם הכובע ככה. וכל עמתי תדעו שאני באמת יש לי שפלות. רק כשאני שם את השפלות בתוך הפח זבל, בתוך הגאווה. כל הם חושבים, אני מלא גאווה, הולך עכשיו ככה שמח. אבל באמת, אני יש לי שפלות. ילדים, שיהיה לכם חלומות חסידיים, ראש חודש טוב, חודש שמח, עדיין ראש חודש, עד השקיע עוד כמה דקות, עוד אפשר להספיק, לעשות איזה משהו של ראש חודש, איזה שיר של ראש חודש, איזה ניגון, איזה משהו של ראש חודש, לפני שאנחנו עוברים כבר להרי במערש, בבית יער, אז שיהיה לכולם חודש טוב ומבורך, ונתראה בעזרת השם, והסיפור הבא אולי עם איזה רבי אחר, אולי עם רבי אחר, עם כובע אחר, עם איזה שטיימל אחר, לא נראה איך נשים אותו כבר פעם הבאה. שלום לכולם, ולילה טוב.